you have given us so much. אבל בפועל, הם חשבו שהם נותנים לישיבה. בפועל, הישיבה נתן להם כל כך הרבה. She would have been so proud of you. He הייתה כל כך גאה בכם. So thank you. תודה רבה לכם. Keep up the good work. תמשיכו את מה שאתם עושים. In her name. וזה יהיה לזכותה. And one more thing. Sometimes a family, when they look at a bride, at a girl for their son, or לפעמים משפחה שמחפשים, מסתכלים איזשהו בן בשביל הבן. They may want to see a good family, a good upbringing, a close family. הם ירצו לחפש לראות משפחה טובה. איזשהו בית גידל פה, אנשים מחוברים. A warm mother, a happy mother. אמא חמה וטובה. But what we have shown is that if the character of the person is good and they have what we call potential, then together you can build so much. מה שהוא אומר שהם גילו, מלבד הדברים האלה שבדרך כלל מסתכלים, אם האופי של הבן אדם טוב, אז אפשר ביחד לבנות, בגלל שאשתו לא היה בית, היא הייתה מהגרת, זה הנקודה, אבל בגלל שהיא הייתה אישה עם אופי טוב, אז הצליחו ביחד לבנות משפחה לתפארת. So don't be afraid when you look for a wife. Just look for that quality, character, and potential. אז אל תפחדו שיבוא היום ואתם צריכים להסתכל לאישה, תסתכל על האופי ועל הפוטנציה. זה משים את הדגש. לא רק על הבית ואבא וזה. מי היא? מה האופי? מה הפוטנציה? And if they turn you down the first time, keep trying. ואם יחליטו שאתה לא בשבילה, לא לוותר, תמשיכו.